בוקר כן. כן, אתם רואים, יש פה מתקן של מגבות שהוא החליט לגמרי, ובמסגרת הניקוי של כל הג'יפה, של כל הדרק, של כל התחושות השחורות בפנים, אני לוקחת צבע לבן, ובאנלוגיה לשטיפה של אנרגיות לבנות, לשטוף את כל התחושות הג'יפה שכל הזמן מתקיפות. פה קורה משהו שלא מוצא חן בעיניי, פה למה הוא לא עשה, פה למה הם לא ראו את הלכלוך, למה לא הספקתי, למה לא קניתי חדש. הכל ברגע האחרון מלא האשמות ומלא תלונות ואיכסה פיכסה. אז מה שאנחנו עושים בעזרת הכן, שימו לב, למה להתאמץ? אז קודם כל אני יכולה לשפר עמדות, לשבת על הפח. יש פה פח ושמה הוא חיכה לי, אוקיי? ועכשיו אני לוקחת צבע לבן, ואיפה שיש איזשהו לחץ, לכלוך פנימי, מחשבות, ביקורת עצמית, תסכול, למה אני לא עושה דברים בזמן, אני פשוט צובעת הכל באנרגיה לבנה. מעולה. מה שאני עושה עכשיו למתקן מגבות הזה, כדי שהוא יהיה הרבה יותר ידידותי לסביבה ולעצמו, אני צובעת אותו בצבע הלבן. אבל היות ולנו יש דמיון מבורך, כל מה שעולה בנו כג'יפה, כאיזה אלה חלודה, לכלוך, לא אסתטי, מעיק, אנחנו צובעים אותו בלבן של הכן, כן, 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 כן. אז היום יום של כן, כל מה שמלוכלך מבפנים מנקים באנרגיה לבנה. בוקר של צביעה בדמיון, כל מה מסירים, שוטפים עם אנרגיות לבנות, את כל החלודה, את כל המחשבות השליליות, ונושמים לבן.